סיפרתי לכם, נראה לי, לא מעט דוגמאות, ולא רק דוגמאות של חברות ענקיות כמו וואטסאפ או אמזון פריים, אלא גם חברות רגילות פשוטות שמתקינות מעליות או מוכרות פרחים או מוכרות עולרים לכלבים. כן? זאת אומרת, כל מיני דוגמאות בכל מיני וריאציות וסוגים של עסקים, גם בפסיכולוגיה. ואם אתם רוצים שהעסק שלכם יהיה יציב, אם אתם רוצים שהעסק שלכם יהיה, לא יהיה תלוי במזג אוויר שכרגע נמצא במדינה או בעולם, תעברו למודל של מנויים. במודל של מנויים יש הרבה מאוד יציבות, הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד רוגע. אתם תוכלו לישון בשקט בלילה, ולא לדאוג שהופס הגיע ראשון לחודש, מה אני אעשה? בקשר יש לך מודל של מנויים, אין שום אופסים. אופסים יש אצל אנשים אחרים. אני מקווה שהיום שלנו ייקח אתכם לרמות חדשות בעסקים שלכם. וכמובן, אם אתם תצטרכו אותי באופן אישי, אתם יודעים איך לעשות את זה ולאן צריך לפנות. ולעשות okay. אפשרויות תשלום? אפשר. אפשר, כן, כן, אפשר לעשות אפשרויות של מנויים, אפשרויות של תשלומים, מה שבא לך. העיקר המודל הזה, מודל של לא כסף חד פעמי, אלא כסף שכל חודש מתקתק לחשבון שלך. אם הוא רוצה לבטל באמצע? אין בעיה, מבטלים, מה בעיה? יש גם לקוחות עוזבים. לא, לא צריך לענוס את הלקוח, חבל. חבל לענוס את הלקוחות. חבר'ה, תודה רבה לכם. תודה רבה. מקווה שלקחתם דברים טובים היום.